מעטים מכחישים שאני הכי טוב בעיסוקיי, כי כישרונותיי ידועים למרחק. כשזה מגיע להפתעות וליל הלבנה, זה קל ממש כמו לאכול ממתק. עם המאמץ הקטן ביותר מהקסמים הרפאים שלי, אני ראיתי מבוגרים צובחים לשמיים בנף יד וגניחה במקום. הפלתי את כל האמיצים מהרגליים. עדיין שנה אחר שנה זו אותה שגרה, ואני כל כך מתעייף מצרכה אחר צרכה. ואני ג'ק מלך הדלעת, כל כך נמאס מאותו דבר. הוא עמוק בתוך העצמות החלה לגדול רקנות, ושם בחוץ רחוק מביתי געגוע שעוד לא הכרתי. אני המאסטר של הפחד והשט ללא נחת, ואני אפחיד אותך רק עם המבט. לבחור בקנטקי אני אדון חסר מזלי, ואני ידוע בכל אנגליה וצרפת. ומפני שאני מת אני מוריד את הראש באמת, כדי לדקלם ציטוטים שייקספיריים. לא חיה ולא אדם יכול לצרוח יותר מכולם בזעם של כל הדקלומים האפשריים. אבל מי כאן מתי שהוא יבין, זה מלך הדלת עם חיוך של מרשעת, האם יזרוק את הכתר אם רק למדו לראות, היה מוותר על הכל לו רק היה יכול. או יש מקום ריק בעצמותיי, קורא למשהו נשגב מעליי. התהילה והשבחים באים שנה אחר שנה, מרוקנים דמעותיי לאחרונה.